אפשר לשבת. התכנסנו כאן הערב בכדי לארגן את חג סוכות שעומד בפתח ועוד שבע שבועות. כן, יש לך מה לומר? כן, על איזה חברים וחברות אתה מדבר? אנחנו רק שנינו כאן. אתה צודק, אתה צודק. לא חשוב, לא חשוב. בוא ניגש למלאכה. במה מדובר? או, טוב שאתה שואל. כן, תראה. חג הסוכות קרב ובא, ואין לנו חברים בצוות שיצטרפו ויתנדבו לעשות את החג. אדוני היושב-ראש, אל תפול רוחך. אמר לי, לרוז'נקה פנית, היא הרי נפלאה בשיר וקריאה. רוז'נקה לא מוכנה לנקוף אצבעה מאז שלא נבחרה לניהול המתפרה. ומה עם פנינינקה? פנינקה עדיין כועסת. זוכר, לא אישרו לה תקציב לשיפוץ הקומונה. נו, שי, אבל דודיקה בוודאי יסכים להצטרף אליך לצאת החג. תשמע, דודיקה לא מוכן להיכנס לחדר האוכל מאז ששיפרה הפסיקה לעשות פשידות על פחי אדמה. אתה שמעת על זה? על מה? על מה שזה אתה אמרתי לך. בוודאי. זה עצוב מאוד שאין כבר פשטדת פחי אדמה בחדר אוכל. זה לא רק עצוב, יצקי. זה הרדה של טעם החיים. קיצור, רעיון נפלא עלה במוחי, תפנה לרוח עליה ולפחבק עליה, הן צעירות ונמרצות ולבטח ירצו להצטרף לצוות. תשמע, זו בעיה רצינית. רבקלה וחנקלה זה אתה התקבלו לחברות בקיבוץ. אבל מאז שנבחרו בקלפי, הם נעלמו, התעדו כמונות נפוח ברוח. הבעיה חמורה מאוד. אתה צריכים לפנות לקיבוץ הארצי לבוא לעזור לקיבוץ. אנחנו לא יכולים ככה להרגיע חג. ודע לך יצקה שבכל השנים הגנבים ההורים. קיצור, על מה אתה שר? על מה אתה מדבר? לא רק גנבים, גם ליסטים ושולידים. תירגע, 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 בוא נזוג לך משהו. תירגע, תירגע. כך, תשתה בבקשה, חביבי. תירגע, אינני מבין, על מה אתה מדבר? על מה אתה מעלים כל כך? קיבוץ בעירי, הכל בגללה. קיבוץ בעירי? כן. על מה אתה מדבר? מה אתה? אתה התחלקת על השכל? מה קרה לך? אולי אתה קיבלת מכת שמש? לא, לא, לא. פרומקה, אולי נקרא לפרומקה. לא, צריך. צריכים לבדוק אותך, אני אומר לך, אתה לא בסדר, אתה, מה? איזה, מה, איך קיבוץ בעירי? תשמע, קיבוץ בעירי שדדו לנו את מיטב בנינו ובנותינו. הבנים הלכו לשם. בעירי פיתו אותם לראות בזדות של לירות ושקלים, ואנחנו נשארנו כאן בלי מתנדבים. אם כך, הבעיה חמורה ביותר. אתה חייב להעביר פנייה לקיבוץ הארצי, למאיר יערי, לחזן, לחבר'ה. אתה חייב לצאת בקריאה נרגשת שיבוא לעזור כאן. אנו חייבים להשיב את הבנים הביתה. ויפה שעה אחת קודם. שדה, שדה. דע לך שלולא קיבוץ בארי היינו היום על הגל. איזה גל? גל א', גל ב', גל ג'. נראה לי הוא קיבל מכת שמש רצינית ביותר. יצקה, הבט, לולא הם, היינו היום על גל ההצלחה. הבנים המוכשרים שלנו, שנמצאים שם, הם היו מרימים כאן חג סוכות לתפארת הקיבוץ לדורותיו. תשמע, תרשום לך בפרוטוקול שאני אמרתי, יש לנו כאן קהילה נהדרת,
בקרים צעירים, חברים ותיקים, הרים, סבים, כולם, אנחנו נשנס מתנגים, ואנחנו נרים פה חג כמו שלא היה מעולם. אפילו מרדכי, אפילו מרדכי הנלוי, הוא יהיה גאי בנו. ותעניין, גייצל, גייצל, החבלך האלה שעזבו לבארים, לא משהו יוצא מן הכלל. אחד אוזן עקומה, אחד צולע, אחד לא רואה בעין. אין מה, זה לא חבר'ה לך יותר מדי. אתה צודק. חנקלה הזמינה אותי הערב אליה. מה אתה אומר? אמרה שאני אושפיזין שלה לערב. אני אומר, אושפיזין. ובכן, אני נועל את הישיבה, ישיבה זו נעולה. ואתה רשאי ללכת לחנקלה שלך. חנקלה שלי, הנני, אני האושפיזין שלך. סתם בדיחה. זו אהבה גדולה, סוכות שמח לב.